שאני מחפשת את אבא שלה ותעשה הכל כדי לפגוע בי. כולל לפגוע בילדים שאין להם לאן ללכת. איזה מפלצת. כמו אבא שלה. הכל באשמתי. אם אני לא הייתי מתערבת, היא לא הייתה נכנסת בכם בכלל. אמרת לה משהו? רציתי לחנוק אותה, נשבעת לך. כן, אבל עשית את זה? ממש. איך עושה לי דבר כזה? היא הייתה החברה הכי טובה שלי. תגידי, מה יש לך? מה? מה יש לך? מה את מעבבת כל הזמן? שכולם שונאים אותי. אולי זה קשור לזה שאת מנהגת כמו עלובה? דורכים עלייך סופי כי את נותנת שידרכו עלייך. בסך הכל רציתי לעזור. די עם הצדקנות הזאת כבר, די! עכשיו אני מבינה למה חבר שלך עזב אותך לטובת האקסיט הביצ'ית שלו, ולמה אפילו אפס כמו עוזי לא שם עלייך. מה את מדברת עליי? מה עשיתי לה? די, תפסיקי לבכות, תעוררי על החיים שלך כבר. הבחורה עושה לך תרגיל כזה מתונה ואת שותקת לה, למה מה קרה? די, תעזבי אותי. די, תעזבי אותי! לא רוצה, מה תעשי? מה את רוצה ממני? שתילחמי. די, זה כואב. אז תילחמי! זה כואב לי! די, מה את לא מבינה? זה כואב לי!